שלום לכולם, היום אני רוצה להציג את אנה. אנה היא מנהלת מוצר בחברת אפקטיבייט. והי אנה. שלום שלום. והיום היא תספר לנו על גמישות מוחית, והאם אפשר לשפר את מיומנויות המוח. עכשיו, איך הגעתי לחברת אפקטיבייט? קיבלתי מכללית לינק להתנסות בתוכנה, ואני מאוד מכירה את התחום הזה מכיוון שאני עוסקת באנטי אייג'ינג, בעיקר פחות קוסמטי, יותר רפואי, ותפקודי המוח זה חלק לא מבוטל מאנטי אייג'ינג שחשוב מגיל 55 והלאה גם לטפל בגמישות המוחית שלנו. ואני מכירה תוכנות מחול, ושמחתי מאוד לשמוע שיש תוכנה בעברית, לטובת אלה שמדברים פחות טוב אנגלית, ורציתי באמת לבחון אותה, והשתמשתי בתוכנה, ואני שמחה להגיד שהיא הייתה מאוד מענה, ולא נופלת מהתוכנות האמריקאיות, ולטובת מי שלא מדבר אנגלית, אז מצוין. ולכן חשבתי להביא את אנה, שתספר לנו קצת, האם אפשר לשפר את המוח, אם כן, איך. ורק חשוב לי גם לציין, שכחלק משימור המוח והיכולות של המוח, אנחנו גם חשוב להתייחס גם לתזונה, אבל זה יהיה בהרצאה נוספת. זאת אומרת, אתם יכולים, מי שירצה בתום ההרצאה הזאת, לקבל את ההרצאה המשלימה של איך אנחנו משפרים מבחינת היכולות המוחיות, גם איך נעזרים בתזונה, מוזמן בהחלט לרשום לנו. אז אנה, הבמה שלך. תודה רבה. ומעלה לך את ההרצאה, ונוריד את השקף, ואוריד גם אותי. טוב, הבמה שלך, אנה. טוב, אז תודה רבה על ההקדמה, ושלום כולם, תודה רבה שבאתם לשמוע את ההרצאה. מתנצלת מראש אם מדי פעם יהיה קצת מיהו ברקע, שפה חתולים. ומי אני ומה אני? אז כמו שבאמת דורית הציגה אותי, אני מנהלת מוצר בחברת אפקטיבייט. בהכשרתי, בהשכלתי, אני פסיכולוגית קוגניטיבית, אבל לא מהסוג המטפל, אלא מהסוג החוקר. ובעצם אני בוגרת תואר שני במדעי הקוגניציה והמוח, ומה שאני עושה במסגרת התפקיד שלי זה בעצם אני לוקחת את הידע המדעי ומטמיעה ומיישמת אותו בתוך התוכנה שאותה אנחנו בונים. והיום אני רוצה לדבר על איך אנחנו יכולים להשתמש בעקרונות הגמישות המוחית בשביל לשמר את התפקודים שלנו לאורך זמן רב יותר. וההרצאה הזאת היא מורכבת משלושה חלקים. קודם אני אדבר קצת על גמישות מוחית ומה זה המנגנונים האלה שמאפשרים את זה, בלי להיכנס יותר מדי לפרטים. אחר כך אני אדבר על איך אנחנו יכולים להשתמש בעקרונות האלה לטובתנו, ואז בסוף אני אחבר את זה לעיקרון של אימון מוחי ואיך זה עובד. במה אנחנו יכולים לבנות על זה ובמה אולי פחות. כן, כי זה בכל זאת גם הפתרונות שיש, הם לא גלולות פלא ויש להם את הדברים שהם יכולים לעזור בהם, אבל יכולות לא בלתי מוגבלות, ואנחנו נראה איפה זה קורה. אוקיי, אז כדי לדבר על גמישות מוחית, אנחנו צריכים להתחיל מלדבר על המוח. קליק, בבקשה. כן. מצגת, רק נעבור לשקף הבא. אוקיי, וכדי לדבר על המוח, אנחנו בעצם צריכים ללכת הרבה אחורה, כי המוח האנושי ריתק אותנו כבר במשך אלפי שנים. המורכבות שלו היא משהו מדהים, המורכבות שלו נותנת לנו השראה עכשיו לשיטות מחשוב חדשות. ובעצם ככל שאנחנו לומדים על המוח יותר ויותר, כך אנחנו מבינים שאנחנו יודעים עליו בעצם די מעט. ואני אתן דוגמה. בסוף שנות ה-90, מחשב העל כחול עמוק, התחרה בשחמט נגד אלוף העולם דאז קספרוב, והוא ניצח. זו הייתה הפעם הראשונה שמחשב ניצח אלוף בשחמט, וכולם נכנסו קצת להלם. כן, מה זה בעצם אומר? זה אומר ש
שהצלחנו לפצח את הסוד של המוח האנושי, זאת אומרת שהצלחנו לגבור עליו גם. ובכן, הם חשבו כך, אבל מה שאנחנו לא יודעים, זה שמחשב העל כחול עמוק שניצח את קספרוב בשחמט, התחמם כל כך שהיה כל הזמן צריך לקרר אותו כדי שהוא לא יתיך את עצמו. כלומר, הוא צרח מלא אנרגיה כדי להשיג את ה... לא, רגע, עוד אחד, אנחנו עוד לא עברנו. הוא צרח המון המון אנרגיה בשביל להצליח לנצח את קספרוב. והמוח של קספרוב, כמו המוחות של כל אחד מהמאזינים כאן, צורך אנרגיה בסדר גודל של שתי סוללות אצבע. כלומר, האנרגיה שהם צורכים היא בכלל לא באותו סדר גודל, וכשאנחנו מסתכלים על זה, אז פתאום ההישג של מחשב העל לא כל כך מרשים. כי בעצם מה שהמוח יודע לעשות, זה לא רק לעשות פעולות סופר סופר מורכבות, אלא גם לעשות את זה ביעילות. וזה העיקרון שעומד בלב היכולת הזו, היעילות של המוח. כי אם המוח לא יהיה גמיש, הוא לא יהיה יעיל. בשביל להבין איך עובדת הגמישות בתוך המוח, אנחנו צריכים להבין כמה דברים קטנים על המבנה שלו. קליק בבקשה. אוקיי, איך המוח לומד? אז אנחנו צריכים רגע לעשות זום אין לתוך הכוכב הראשי בהצגה הזו של המוח, והוא הנוירון, תא המוח הבודד. מה שאתם רואים ביור הזה, הדבר עם הצהובים, זה נוירון, או תרשים של נוירון, כאשר אפשר לחלק אותו בגסות לשני חלקים. הגוף של התא, שזה העיגול הראשי, והזנב, האקסון, השלוחה, שיוצאת מתוך הגוף של התא. ובעצם, כאשר המוח שולח מידע, הנוירון שולח פולס חשמלי מגוף התא, עד לסוף השלוחה, עד לקצה קצהו של האקסון, יוצא פולס. והפולס הזה, או כמה פולסים, או מה הקלות שבו, שבה תא אחד יכול לשלוח פולס לתא השני, כל הדברים האלה מייצגים למידה. כמו שקומבינציה של קלידים בפסנתר יוצרת אקורד, כך קומבינציה של נוירונים ששולחים סיגנל יוצרת זיכרון. והזיכרון הזה יכול להיות זיכרון של, שקט חתול, זיכרון של מושג, מילה חדשה, או זיכרון של ריקוד חדש שהגוף שלי למד, או זיכרון של דרך חדשה מהבית לעבודה. כלומר, הנוירונים על ידי שינוי הקשרים ביניהם והאופן שבו הם שולחים מידע אחד לשני, הנוירונים מייצגים רשתות של מידע. והדבר הזה, הרשתות של המידע שהתאים יוצרים הוא כל הזמן משתנה, כי הרשתות תלויות בחוויה שלנו. וזה מתמצא בעיקרון שבו אם אנחנו מפעילים ביחד נוירונים, אנחנו גם קושרים אותם ביחד. בואו נעבור שקף ונסביר למה הכוונה. בואו נכיר את פרופסור הב. פרופסור הב היה מאוד מאוד סקרן, בנוגע לאיזושהי תופעה שאותה גילה חוקר בשם פבלוב. פבלוב, הוא בעצם חקר את מערכת העיכול של כלבים. והוא היה מאכיל אותם ומודד כמה רוק הם מגירים. ולפני שהוא היה מביא להם את האוכל, הוא היה מצלצל בפעמון. ואחרי כמה וכמה וכמה חזרות על זה, הוא שם לב שכשהוא מצלצל בפעמון, הכלבים מתחילים להזיז לריר עוד לפני שהאוכל בכלל נמצא. הם לא רואים את האוכל, לא מריחים אותו, אבל הפעמון הספיק כדי לגרום להם להזיז ריר. עכשיו, זה לא שאתה באופן רצוני מפעיל את בלוטות הריר שלך, כן? אם אנחנו מדמיינים אוכל, אנחנו יכולים לגרום לעצמנו להזיז ריר. אבל סתם ככה, ועוד בכלבים שהיכולת שלהם לאבסטרקציה די נמוכה, מפתיע, נכון? אז הם הסתקרן, הסתקרן לגבי זה. והוא בדק מה יכול להסביר את הדבר הזה, ולקח לו הרבה מאוד זמן להצליח להוכיח, אבל מה שהוא הצליח להוכיח זה דבר די מדהים. ההתנסויות שלנו משנות את האופן שבו תאי המוח מדברים אחד עם השני. למה הכוונה? הכוונה היא שאם התא באוזן ששומע את הפעמון, והתא בבלוטות הרוק שאחראי על הגרת הריר, בהתחלה, כשהכלבים רק הגיעו לפבלוב, אין שום תקשורת
אמיתית בין שני התאים האלה, נכון? אין שום קשר מערכתי ביניהם. אבל התאים שאחראים להבחין באוכל עצמו, הם אלה שגרמו לתא באוזן ולתא בבלוטות הרוק להתחבר. עכשיו, זה לא שהם מתחברים פיזית, הם פשוט שולחים סיגנלים אחד לשני. אבל הסיגנלים האלה עכשיו נשלחים ביניהם בלי התיווך של התא שמבחין במזון. וזאת המשמעות של המשפט, תאים שמופעלים ביחד, נקשרים ביחד. קליק בבקשה. אוקיי, אז מה זה אומר תאים שמופעלים ביחד, נקשרים ביחד? זה אומר שההתנהגות שלנו משפיעה על הקישוריות במוח. זה אומר שהקשר הוא לא רק חד-כיווני שהמוח משפיע על ההתנהגות שלנו, מתבקש, נכון? אלא גם אם נחזור על איזו שיפים, שוב ושוב אנחנו נשנה את מבנה המוח. וזה לא בג, זה לא תקלה, זה פיצ'ר, זה תכונה הכרחית במוח שלנו. כי כבני אנוש, אנחנו היינו צריכים להסתגל לסביבות משתנות, גם משתנות פיזית, אבל גם משתנות חברתית, ובעיקר חברתית. אנחנו יצורים חברתיים. המוח חייב להיות גמיש כדי כל הזמן להתאים את עצמו למה שמשתנה. ולכן ההתנהגות שלנו משפיעה על הקישוריות באופן מאוד בסיסי, עמוק והכרחי. עכשיו בואו אני אכיר לכם עוד חבר קרוב, קליק בבקשה. מר אלטמן. אלטמן גם הוא יצא נגד הממסד. רגע, רציתי להוסיף משהו לגבי הב. הב קיבל פרס נובל אחרי שהוא נפטר. כי בעצם התיאוריה שלו יצאה לאוויר העולם עוד לפני שהיה איך להוכיח אותה. והצליחו להוכיח אותה רק אחרי שהוא הלך לעולמו. כלומר, מה שכיום נראה לנו מובן מאליו, אז זה היה לא סתם חדשני, זה היה חתרני. אוקיי? הוא היה צריך ממש להילחם באנשים וזלזלו בו. וזה גם בערך מה שקרה לאלטמן, שאותו אנחנו רואים כאן. אלטמן... הוא בעצם רצה לבדוק האם תאי מוח חדשים ממשיכים להיווצר גם בגיל מבוגר. והוא בהתחלה הצליח להוכיח את זה בעכברים בשנות ה-60, ורק אחרי 30 שנה בשנות ה-90 הוא הצליח להדגים את זה גם אצל בני אדם. והתופעה הזאת של יצירת תאים חדשים היא נקראת נוירוגנזיס. וזה בעצם אומר שגם כאשר מגיעים לגיל מבוגר, תאים חדשים ממשיכים להיווצר. עכשיו, לגבי המוח, יש כמה מיתוסים שאנחנו מאמינים בהם, שאנחנו ככה כותפים אותם מאוויר העולם ומאמצים אותם, והם לא באמת נכונים. אז אחד המיתוסים האלה זה למשל שאנחנו נולדים עם כמות נתונה מראש של תאי מוח, והיא רק הולכת ופוחתת. זה לא נכון, כי הם ממשיכים להיווצר. מיתוס אחר זה שהמוח רק שולט בנו, ואנחנו לא יכולים להשפיע עליו בחזרה. לא נכון. אנחנו יכולים להשפיע עליו בחזרה, ההשפעה היא לא רק חד-כיוונית. ויש עוד מיתוס שהוא לא סתם שגוי, אלא לדעתי הוא אפילו ממש מביא נזק משל עצמו, שזה המיתוס של הגיל השלישי. אגב, כשאומרים הגיל השלישי, מתכוונים לפלח הגילאים שבין פחות או יותר נגיד 60-65, עד בערך 85, מ-85 ואילך זה כבר נחשב הגיל הרביעי. שזה בעצם פלח אוכלוסייה שונה. עכשיו, יש מיתוס לגבי הגיל השלישי, שמאז שמגיעים לאיזשהו גיל, היכולות רק נמצאות בדעיכה. כולן יורדות וכולן דוחות. זה גם לא נכון, כי לא כל היכולות הקוגניטיביות שלנו נחלשות עם הגיל. לא כולן נחלשות באותו קצב. וכשאני אומרת יכולות קוגניטיביות, אני בעצם מתכוונת לכל היכולות ההכרתיות שלנו, שזה לתפוס את העולם, להגיב לאובייקטים בו, לתת להם משמעות, ולהחליט איך לפעול לגביהם. אוקיי? כל מה שקשור לאופן שבו אנחנו מגיבים לעולם החיצון, זה בעצם תפקודים קוגניטיביים. אוקיי, אז קליק בבקשה. אז מה שאנחנו יכולים עדיין להסיק מכאן, זה שמתוך גם מה שהב וגם מה שאלטמן מצאו, זה שהמוח לא כופה על שמריו, ושהמיתוס הזה שהיה פעם כל כך שולט בכיפה, המיתוס הזה של המוח רק מדרדר, זה לא נכון בכלל. אני זוכרת שכשהייתי קטנה,
איזשהו דוד אמר לי, לא יודעת באיזה קטע, איזשהו דוד אמר לי, שכל פעם שאנחנו עייפים או עצובים, חלק מתאי המוח מתים, והם לא יצמחו בחזרה. זה מסר מפחיד להגיד לילדה. אבל זה לא המצב, אוקיי? זה לא המצב, המוח יודע להשתנות. אם נחשוב על אנשים, כלומר, הדוגמאות הכי קלאסיות שמדגימות את איך שהמוח יודע להשתנות, זה אנשים שעברו באמת פגיעות. כמו למשל שבץ. שאנחנו רואים אחרי איזשהו פרק זמן התארגנות מחדש. התפקודים שהיו באזורים שנפגעו עוברים להיות באזורים אחרים, יש איזושהי חלוקת נדלן. כן, אז הגמישות הזאת היא חשובה גם כדי שנוכל להתאים את עצמנו לסביבות המשתנות, וגם כדי שנוכל להצליח לגבות את עצמנו כאשר משהו נפגע. אוקיי, קליק בבקשה. תודה. טוב, אז דיברנו קצת על איך עובדת הגמישות המוחית במוח, דיברנו על כך שהחוויות שלנו וההתנסויות שלנו מעצבות את הקשרים המוחיים, השינוי בקשרים המוחיים הוא הגמישות המוחית. ועכשיו נשאלת השאלה, מה אנחנו יכולים לעשות עם העיקרון הזה כדי להועיל לעצמנו? קליק בבקשה. אוקיי. אז כדי להבין איך אנחנו יכולים לרתום את הדבר הזה לטובתנו, אנחנו צריכים להבין את הסדר גודל, בסדר גודל קצת יותר רחב, מה קורה לזיכרונות החדשים שלנו, שאנחנו מייצרים במוח. אז נניח חוויתי, למדתי משהו חדש, עשיתי איזושהי חוויה פעם אחר פעם, למשל ריקוד חדש, שאני רוצה ללמוד ולהכיר, ולמדתי אותו, יצרתי שינוי בקשרים המוחיים. עכשיו, מה קורה אם אני רוצה שהקשרים האלה ישרדו לאורך זמן? המוח הוא האיבר הכי גמיש בגוף. הוא מגיב לשינויים בסביבה על בסיס קבוע. כמו שכבר אמרתי, זה לא בג, זה פיצ'ר, הוא הכרחי. אבל המוח הוא גם מאוד מאוד חסכוני באנרגיה. הוא לא רוצה סתם ככה להתחיל עכשיו לעשות ארגון מחדש, אם אין בזה באמת הכרח. עכשיו, איך המוח יודע אם הוא צריך לשמור את השינויים האלה שקרו עכשיו לאורך הרבה זמן, או שעכשיו אחרי שעתיים זה חוזר לקדמותו? במה זה תלוי? אוקיי, אז זה תלוי בעד כמה אני חוזרת על הדבר הזה שוב ושוב. המוח הוא מאוד גמיש, אבל הוא גם מאוד יעיל, שיעיל זאת מילה מכובסת לעצלן. כלומר, הוא לא רוצה לבזבז הרבה אנרגיה. אז בעצם מה שקורה זה שאני נדרשת לחזור על הפעולה הרבה פעמים כדי לייצר שינוי שיחזיק לאורך זמן. בעצם בכל פעם שאני לומדת מושג חדש או איזושהי פעולה חדשה, כל דבר חדש שאני צריכה לאחסן בזיכרון, זה כאילו סללתי שביל במוח. שביל קטן, שביל כזה כמו שאתם רואים פה בתמונה הימנית. כי בעצם יצרתי איזשהו נתיב תקשורתי. אבל הנתיב הזה הוא עדיין לא כביש מהיר. הוא עדיין לא נתיב שהתקשורת בו תיסע באיזו אוטוסטרדה. אבל ככל שאני אגש למושג החדש שוב ושוב, אחזור עליו, או אם זה לא מושג אלא ריקוד כאמור, אם אני אחזור על זה שוב ושוב, אני אשתמש בדרך הזו שוב ושוב. כל פעם שאני אשתמש בה, אני ארחיב אותה עוד קצת. ואני אקל על הגישה עליה עוד טיפה. וככל שאני נשתמש בה יותר, כך השבילים האלה יהפכו להיות כבישים מהירים. כלומר, הגישה בהם תהיה נוחה, מהירה וחלקה, ולא מלאת מאמורות, או איטית, כמו שהיא הייתה לפניכם. וככל שאנחנו נרחיב את הכבישים האלה ונהפוך אותם לאוטוסטרדות, כך המוח בעצמו כבר יבחר להשתמש בהם. מה זה יבחר? כמו שהמים יזרמו בשטף יותר חזק איפה שיש נגיד שיפוע יותר גדול, כך במוח השטף התקשורתי יזרום יותר טוב, יותר מהר, איפה שמסלולי העיבוד יותר יעילים. אז ככל שאנחנו נחזור על פעולות יותר פעמים, כך אנחנו נטמיע את הזיכרון החדש יותר, וכך למוח יהיה יותר קל לגשת לאותו מסלול. זה אומר שהעיבוד הזה, המסלול הזה, יבוא לנו באופן כמעט אוטומטי כבר בפעם הבאה. ובאמת כך הופכים
כך פעולות הופכות להיות הרגלים אוטומטיים. אם נחשוב על הפעם הראשונה שבה נהגנו ברכב, אני זוכרת את עצמי ממש מודדת עם העין, עם הזווית שלי של איפה שאני מחזיקה את ההגה טובה. הייתי צריכה כל הזמן להיות מודעת לעוצמת הלחיצה שלי על הברקס או על הגז. זה אומר שאני בעצם הייתי באיזה קשב לכפות הרגליים שלי, כמה שריר אני מפעילה. אבל אחרי שעשיתי את הפעולה הזו פעם אחר פעם אחר פעם, אני כבר יכולה לשחרר את השליטה, והמוח שלי כבר פונה בעצמו למסלול של ההתנהגות הרצויה, ואני לא חייבת להיות בפיקוח לזה. אז אני יכולה לשחרר, והפעולה הכל כך מודעת והנשלטת הזאת הופכת להיות קצת פחות נשלטת וקצת פחות מודעת, קצת יותר אוטומטית. זה בעצם המפתח בלייצר רגלים חדשים. אנחנו רוצים שהתנהגויות נשלטות יהפכו להיות כמה שיותר אוטומטיות. אוקיי, קליק בבקשה. אוקיי. אחד הדברים שהכי הכי חשובים בעצם בשביל לייצר את הקיבוע הזה של הזיכרונות לאורך זמן ארוך יותר, הוא השינה. כי בעצם במהלך השינה שלנו, המוח עובר במרכאות על הזיכרונות החדשים שנוצרו באותו יום, בודק איזה מהם צריך להישאר, ואיזה מהם יכול ללכת, לא להפוך לזיכרון ארוך טווח. ואז הזיכרונות החדשים שכן צריכים להישמר, עוברים תהליך שנקרא קונסולידציה, מיצוק. והם הופכים להיות מזיכרונות קצרים לזיכרונות ארוכים. כלומר, זה עובר, אם קודם הם שבירים או נוזליים ואפשר בקלות לערער אותם, אחרי תהליך המיצוק הם כבר מקבלים איזשהו מבנה קבוע. אבל משהו מעניין בנוגע לזיכרונות, הם לא נשארים מוצקים או קבועים לאורך כל הזמן. בעצם כל פעם שאנחנו נזכרים במשהו, אנחנו נוגעים בזיכרון הזה, ואנחנו משנים אותו קצת. כלומר, זיכרונות הם לא איזשהו תיעוד כזה קבוע של איזושהי תמונה, אלא זה חוויה חיה. זו חוויה חיה שכל פעם שאנחנו נזכרים בה, אנחנו קצת משנים את האופן שבו החוויה הזו מאוחסנת במוח. סתם שתדעו. עכשיו, הדבר הזה, הירקרק, הדמדם כחלחל שאתם רואים ליד האיש הנוחר, שם קורה הקסם. לחלק הזה קוראים היפוקמפוס, והוא יושב לנו איפשהו מאחורי האוזניים, מתחת, קרוב לקרקעית המוח, קיצור, עמוק בפנים הוא יושב. יש לנו אחד כזה מימין ואחד כזה משמאל. היפוקמפוס בלטינית זה סוסון ים. לא יודעת איפה הם ראו שם סוסון ים, כאילו, אוקיי, נגיד שזה קצת דומה לסוסון ים, אני רואה שם רוגלך, אבל אני רואה רוגלך בכל מקום, אז בואו נקרא לזה הרוגלך של המוח. ויש לנו אחד כזה מימין ואחד כזה משמאל, והם, הם, הם, אחראים למיצוק הזיכרונות. לא, הזיכרונות לא מאוחסנים שם, כן? הם עוברים שם כעוד תחנה בדרך שלהם ליחסון ארוך טווח. שם הם עוברים כדי בעצם להפוך מזיכרונות זמניים לזיכרונות, או נגיד מקצרים, לארוכים. וחשוב מאוד לשמור על איכות שינה טובה, כי אחרת היכולת שלנו לעשות את התהליך הזה תיפגע. עכשיו, שינה זה לא הדבר היחיד שנדרש כדי שאנחנו נוכל להוציא את המקסימום מהמוח. אנחנו גם צריכים לשמור על תזונה בריאה, גם על פעילות גופנית, וגם על חיי חברה. חיים חברתיים הם בהחלט אחד הדברים שעוזרים לנו לשמר את היכולות הקוגניטיביות שלנו. אוקיי, אז אנחנו הבנו מה נדרש כדי להצליח להשתמש בעקרונות הגמישות המוחית לטובתנו. עכשיו בואו נראה איך עושים את זה. בואו ניקח לדוגמה חברה שרוצה להתחיל לעשות ריצות כל יום. והריצות האלה הם לא הדבר הכי כיפי בעולם, לא הכי אוהבת לרוץ, אבל היא רוצה לרוץ כי זה טוב לבריאות. ובעצם בשביל להקל על עצמה ביצירת הריצת בוקר הזאת כהרגל חדש, היא אמרה, אני אתן לעצמי קפה של מנצחות, לא סתם קפה.
יוצאת לריצה הזו, עושה את המשימה הלא קלה הזו, חוזרת הביתה ומכינה לעצמה קפה, לא שונה מהקפה שהיא שותה כל יום, אבל לקפה הזה יש ערך רגשי. זה קפה של מנצחות. מנצחות, כלומר, תותחיות, כן? היא הוציאה את עצמה לרוץ בבוקר, זה לא טריוויאלי בכלל. אוקיי, ואז היא עשתה את זה ככה פעם בשבוע. אחרי חודשיים כבר היו לה איזה 8, אולי טיפה יותר, חזרות על הדבר הזה. כבר המסלול שהיה בהתחלה שביל קטן התחיל קצת להתרחם, אז היה לה יותר קל לעשות את זה פעמיים בשבוע. וככל שהיא עשתה את זה יותר, כך בפעם הבאה היה קל יותר לעשות את זה. ואז בעצם מה שקרה זה שעל ידי חיבור הפעילות שהיא הריצה, עם הפידבק החיובי העצמי, שזה הקפה של המנצחות, היא הקלה על המוח בסלילת הכבישים הרחבים האלה. ומה אנחנו יודעים? שככל שאנחנו חוזרים על פעולה יותר, כך למוח יהיה יותר קל לעשות אותה. עכשיו, לצערנו זה עובד גם בכיוון ההפוך. אם נחזור על פעולות שאנחנו לא רוצים, זה יעבוד אותו דבר בדיוק. אם בכל פעם שאני עצובה, אני ארד על פיינט בן אנד ג'ריס, אז יהיה לי בעתיד מאוד קשה להיות עצובה ולא לאכול פיינט של בן אנד ג'ריס. בעצם עשיתי פה חיבור בין המעשה לבין ההרגשה הטובה. לא בטוח שאני רוצה את החיבור הזה לאורך זמן, כן? אז אם אנחנו רוצים לתמוך בהרגל חיובי, אנחנו יכולים לחבר אותו, את המעשה, לפידבק חיובי, איזשהו פרס כלשהו, וכדי להיפטר מהרגלים רעים, אנחנו יכולים לחבר אותו למשהו לא נעים, אבל את זה יותר קשה לנו לעשות, נכון? אז יש עוד טריק שאפשר להשתמש בו כדי לתמוך ביצירת הרגלים חדשים, וזה לקחת את ההרגל הלא רצוי, אוקיי? ולהחליף אותו במשהו אחר כן רצוי. אז יש לנו כבר את התשתית של אותו הרגל במוח, ואנחנו משנים חלק ממנו. כלומר, אנחנו בעצם תופסים טרמפ על הרגל קיים, כדי לייצר הרגל חדש, או לשנות הרגל ישן, שזה בעצם לייצר הרגל חדש. אז בעצם אחד הדברים שאנחנו ממליצים למי שמשתמש באפקטיבייט, זה לקחת משהו שכבר קבוע אצלו בלוז, כמו למשל מנוחת הצהריים, הקפה של הבוקר, או אם מישהו הולך לאימון להליכה לקראת הערב, אז לפני ההליכה או אחריה. כלומר, אם אנחנו לוקחים הרגל שכבר קיים אצלנו, ומשתמשים בו כעוגן, יהיה לנו קל יותר לייצר את ההרגל החדש. כי בעצם המסלולים, או לפחות חלק מהם, כבר קיימים במוח. אוקיי, קליק בבקשה. סבבה. עד עכשיו דיברנו קצת מסביב, נכון? הרגלים מוחיים, קשרים מוחיים, איך אנחנו זוכרים, איך אנחנו יכולים להטמיע הרגל רצוי. אבל מה קורה עם אימון מוחי? מה זה בעצם אומר לאמן את המוח? כשאנחנו מאמנים את השריר, די ברור לנו מה קורה, אנחנו גם מרגישים את זה פיזית. כשאנחנו מאמנים את המוח, אנחנו לרוב לא נרגיש את זה פיזית, למרות שכן יכול להיות שנרגיש איזושהי עייפות. אבל מה זה בעצם אומר אימון מוחי? אימון מוחי זה לקחת את התפקודים שנמצאים בבסיס היכולות שלנו, ולאתגר את עצמנו בצורה הדרגתית באותן יכולות. בואו נעשה קליק בבקשה. אוקיי, כדי לדבר על איך אנחנו מאמנים את המוח, אנחנו בעצם צריכים להתחיל מאיך לא מאמנים את המוח. אני יכולה להגיד שעד כה אין אף מחקר שמצא יעילות של סודוקו, תשבצים, תשחצים למיניהם, על פני זמן, בשיפור איזשהן יכולות. זה אמנם מהנה, והנאה, אל תזלזלו בזה, כן? פעולות שכיפיות לנו הן מה זה חשובות, ממש. אבל זה לא אימון מוחי, כן? בואו, כבודו במקומו מונח. אמא שלי מתה על סודוקו, אני בחיים לא אגיד לה להפסיק לעשות. אבל זה לא במקום, זה בנוסף. כי מה שנהוג כיום זה להשתמש בסודוקו ותשבצים ותשחצים כקבוצת ביקורת. רק שניונת. למה הכוונה? אז מחקרים רוצים לבדוק מה עובד ומה לא עובד.
ואם אני לוקחת עכשיו קבוצה של 50 איש ונותנת להם להתאמן באפקטיבייט, ובודקת מה קורה בסוף, ומוצאת איזשהו שיפור, תבוא מדענית ותגיד לי בצדק, אלו, אנה, האנשים האלה קיבלו יחס אישי, הם למדו להשתמש באיזשהו משהו חדש במחשב שלא הכירו קודם, הם ידעו שהם מחויבים לקוגניציה שלהם, כל אלה לבדם יכולים להסביר את השיפור. זה לא אפקטיבייט, זה עצם האימון, זה עצם השימוש במחשב. אז מה, אנה תבוא ותגיד? אנה תבוא ותגיד, אבל יש לי עוד 50 איש שגם כן התאמנו במשהו במחשב, וגם כן קיבלו את היחס האישי, אבל הם עשו סודוקו. ואז כשיש לי את קבוצת הביקורת, אני יכולה באמת לבודד את מה שאני מצפה שיעשה את ההבדל. אוקיי, אז מה אמרנו? עד כה אמרנו שסודוקו תשבצים, כיף, נחמד, אבל זה לא מחליף אימון מוחי, זה בנוסף, זה לא במקום. מה כן עובד? אם הייתי עכשיו לוקחת את העיקרון של הסודוקו ומתרגמת אותו מחדש למונחים של אימון קוגניטיבי, אז הייתי קודם כל מגבילה את הזמן, הייתי עושה שרמת הקושי תעלה באופן הדרגתי, אבל בעיקר הייתי שמה סטופר לאימא שלי נגיד, ואומרת, אוקיי, הפעם תעשי את הסודוקו הזה ב-5% פחות מהזמן. אוקיי, אז זה בעצם אומר שאחד העקרונות שחשובים לנו כדי שבאמת נאתגר את המוח במידה מספקת כדי לייצר שינוי אורך טווח, אנחנו חייבים לעבוד עם לחץ זמן. והלחץ זמן הזה הוא גם כדי לאתגר את מהירות התפיסה והעיבוד שלנו. אבל יש פה עוד אלמנט. יש כמה כימיקלים שכשהם משתחררים במוח, הם משרים גמישות, הם מקלים על יצירת השינויים המוחיים. סליחה. ואחד החומרים האלה הוא אדרנלין. והמהירות היא קצת מלחיצה, היא קצת מייצרת את האדרנלין הזה, לא ברמת ההתקף ופאניקה, כן? טיפה אדרנלין עוזר להשרות גמישות מוחית. אוקיי, אז אמרנו, עיקרון אחד כדי לעשות אימון מוחי כמו שצריך, זה קצב, מהירות או זמן תגובה שהוא מוגבל והוא הולך ומתקצר. עיקרון אחר זה שרמת הקושי תהיה מותאמת אישית. כלומר, שלא יהיה לי קשה מדי וגם לא יהיה לי קל מדי, כי אני צריכה שזה יאתגר אותי, אבל לא יקסח אותי לגמרי. עוד עיקרון הוא להתמקד בפונקציות שרלוונטיות. ולמה הכוונה? אז בעצם עולם הקוגניציה שלנו עובד, יש לו הרבה מערכות, והזיכרון הוא לא מערכת מונוליטית אחת, היא מורכבת מהרבה חלקים. אז כשאנחנו תופסים מידע מהעולם ומאבדים אותו, אנחנו מאבדים אותו בשני מסלולים, גם מלמטה למעלה, כלומר מהגירוי הפיזיקלי, אנחנו בונים ומסיקים את המשמעות שלו, וגם מלמעלה למטה. מתוך מה שאנחנו זוכרים ויודעים ומכירים, אנחנו משליחים את זה על העולם סביבנו, את הציפיות שלנו, את הזיכרונות שלנו, את הידע הקודם שלנו, ומתוך זה מאבדים את הפרטים. ואני יודעת, קצת קשה לתפוס את הקונספט הזה, אבל אני רוצה לתת דוגמה. אם למשל אתם נכנסים לאיזשהו חדר, אתם רואים אותו לשבריר שנייה, אבל אתם רואים שם שולחן נמוך, מנורה עומדת וטלוויזיה. אתם לא צריכים לראות את כל הפרטים שלו כדי להבין שזה סלון. כי יש לנו תבנית בראש של מה זה סלון, וכאשר אנחנו נתקלים בחדר, אנחנו משליחים אותה ומפרשים את האובייקטים שבתוך הסצנה בהתאם לפרשנות שאותה השלחנו. אוקיי? אז יש לנו תהליך מלמטה למעלה ומלמעלה למטה, ושניהם עובדים במקביל. וכדי להצליח לעשות אימון מוחי שיהיה גם יעיל וגם יתורגם לחיים האמיתיים, אנחנו צריכים להתמקד. חבל שאני לא רואה אתכם, הייתי עושה הצבעה. מי חושב שצריך להתמקד בתפקודים הנמוכים מלמטה למעלה? מי חושב שצריך להתמקד בגבוהים מלמעלה למטה? הייתי עושה הצבעה. ואז הייתי אומרת שהנמוכים.
המיקוד בתפקודים שהולכים מלמטה למעלה, מתרגם לשיפור גם בתפקודים הגבוהים יותר. אז אנחנו רוצים להתמקד בתפקודים הנמוכים, שהם מה? שהם למשל קשב. מה זה קשב? קשב זה הזרקור שאותו אני מפנה אל העולם שסביבי. וזה תפקוד שהוא נחשב נמוך. לא כי הוא לא חשוב או כי אני מזלזלת בו, אלא כי הוא פשוט קורה מוקדם יותר בהיררכיה של העיבוד. ככל שדברים קורים מוקדם יותר, כך הם נחשבים לתהליכים נמוכים יותר, כי יש להם פחות נגיעה עם משמעות, ומשמעויות הן דבר גבוה. עכשיו, התפקודים האלה, הנמוכים, יש ביניהם את הקשב, יש ביניהם גם את התפיסה, היכולת להבחין שמשהו הופיע על פני השטח החזותי שלי. קווים, אוריינטציות, זה גם קשור למהירות שבה אני מצליחה להחליף את המיקוד שלי, להעביר את הזרקור של הקשב מנקודה לנקודה. אוקיי, אז מה אמרנו? איזה עקרונות חשובים בשביל לעשות אימון מוחי יעיל? הדגש על הזמן, התאמה מותאמת אישית של רמת האתגר וגם הדרגתית, והתמקדות בתהליכים הנמוכים יותר. ואני אוסיף כאן עוד עיקרון, שאם אנחנו מדברים על הגיל השלישי, אז אנחנו גם רוצים להתמקד באותם תהליכים שנחלשים עם הגיל. כי לא כל התהליכים נחלשים עם הגיל. קליק בבקשה. אוקיי. כאשר אנחנו לוקחים את כל העקרונות האלה יחד ומחברים אותם, אנחנו מקבלים תמונה די מעודדת. זה בעצם משהו, אימון קוגניטיבי בתצורה הממוחשבת שלו, קיים כבר כ-20 שנה. והספיקו להצבר מאז הרבה מחקרים. ואגב, למה אני אומרת בתצורה הממוחשבת שלו? כי אימון קוגניטיבי בכללי קיים כבר אלפי שנים. עוד מימי יוון העתיקה, שהפילוסופים נתנו לתלמידיהם לעשות תרגילי מתמטיקה מתוך אמונה שזה עוזר לשמור על החדות. כלומר, בני אדם מאז ומתמיד רצו לשמור על עצמם חדים. זה לא חדש לנו. מה שחדש לנו, שאנחנו יכולים לבדוק את זה. ומה שבינתיים עולם המחקר מצא, עולם המחקר קצת חלוק לגבי זה. כן? עדיין יש סקפטיות לגבי היכולת של אימונים קוגניטיביים לעבור לתחומי חיים אחרים. אבל אספתי כאן כמה דוגמאות מאוד מאוד עדות. אז למשל, אנחנו יכולים לראות, האמת אני לא מצליחה כך לקרוא מה כתוב עכשיו, אבל אני אגיד בקצרה, מצאו שגם עשור אחרי שקבוצת אנשים התאמנה באימון קוגניטיבי, מהירות העיבוד שלהם הייתה גבוהה יותר מאשר קבוצת הביקורת. מצאו שאימון קוגניטיבי משפיע לא רק על הפונקציות הבסיסיות שאותם אנחנו מאמנים, אלא גם על מידת הערכה העצמית, וזה גם עוזר להפחית תסמינים של דיכאון, כי יש שם משהו של חוללות עצמית, של היכולת שלי לקחת אחריות על המוח של עצמי. כלומר, יש הרבה סימוכים מחקריים לכך, שאם אנחנו בונים את האימון הקוגניטיבי עם כל העקרונות שדיברתי עליהם קודם, אנחנו נצליח להגיע להישגים גם בתחומי חיים אחרים. שזה בעצם הגביע הקדוש, כן? יכולת התרגום הזו. אוקיי, בואו נעבור הלאה. קליק בבקשה. סבבה. למה זה כל כך חשוב ואיך זה בעצם שונה? למה בעצם אנחנו צריכים לאמן את המוח באופן כאילו מכוון עם הגיל השלישי? למה, מה קרה קודם שלא היינו צריכים? ובכן, יש מושג שנקרא עתודה קוגניטיבית, Cognitive Reserve. זו בעצם רזרבה שמאפשרת לנו לפצות על תפקודים שנפגעו. זוכרים שאמרתי קודם שאת הדוגמה הכי קלאסית לגמישות מוחית אנחנו רואים אצל אנשים שעברו שבץ או פגיעה מוחית אחרת, שרואים איזושהי חלוקת נדלן מחדש? ובכן, אז התופעה הזו תלויה בכמה רזרבה יש לנו. והרזרבה הזו היא בעצם משהו שאנחנו עובדים עליו כל החיים בלי לדעת. כאשר אנחנו לומדים לדבר, לפתור בעיות בחשבון, לריב עם החברים בבית ספר, או לפתור ריבים עם החברים בתיכון. כאשר אנחנו לומדים באוניברסיטה, עובדים בעבודה,
כאשר אנחנו עושים חברים חדשים, מנהלים זוגיות, כל האתגרים המוחיים שאנחנו נתקלים בהם במהלך החיים, תורמים לצמיחת הרזרבה הקוגניטיבית שלנו. ולא מפתיע שהרזרבה הקוגניטיבית נמצאת בקשר חזק עם מעמד סוציו-אקונומי. כי בעצם אנשים שחיו במעמד סוציו-אקונומי יותר גבוה, עולים הסיכויים שהם חוו עבודה מאתגרת יותר ולימודים מאתגרים יותר, וכל אלה מתרגמים יחד לעתודה יותר גבוהה. אבל מה שקורה בטעות, אנחנו יכולים גם לעשות בכוונה. אותה עתודה קוגניטיבית שבגיל צעיר עוזרת לנו לשפר את הביצוע, את זה אתם רואים בחיצים הצהובים. אבל היתרון הזה לא נשאר רק באותו גיל, הוא ממשיך ללכת איתנו כל החיים, ומה שבגיל צעיר התבטא בתור שיפור בביצוע, בגיל מבוגר התבטא בתור מיתון הדעיכה, שזה מה שאנחנו רואים בחץ הירוק, מעל האיש הסגול מימין. כלומר, אם במהלך החיים אנחנו מייצרים את כל הדברים האלה, את כל התודעה הזו, מתוך האתגרים שאנחנו נתקלים בהם ביום יום, כאשר אנחנו יוצאים לפנסיה, האתגרים פוחתים. ופתאום, מתוך סביבה שבה כל הזמן היה צריך להתווכח, לריב או לא לריב, אלא לפתור בעיות, לחשוב, פתאום אין כל כך הרבה אתגר. ובדיוק שם אנחנו רוצים להתערב. כלומר, ההתערבות המכוונת באתגר הקוגניטיבי שלנו יכולה לקרות לאורך כל החיים. אבל היא נהיית קריטית במיוחד, כששאר הדברים שמייצרים את העתודה הקוגניטיבית פתאום פוחתים, פתאום יש להם פחות נוכחות. אז אנחנו רוצים להתערב בשביל להגדיל את העתודה הקוגניטיבית, ובעצם מה שזה מאפשר לנו, זה פחות לשפר את הביצוע, אלא יותר לשמר את מה שיש, ולהפחית את הירידה. כי אמרנו, לא כל התפקודים הקוגניטיביים נחלשים בגיל השלישי. למשל, היכולת לפתור בעיות על סמך ידע קודם, היא לא נפגעת. מה שנקרא wisdom, כן? חוכמת חיים. זה לא נפגע, זה דווקא אפילו מתחזק. אז אנחנו בעצם רוצים שהיכולות שכן יורדות, למתן אותן, שירדו יותר לאט, כדי לאפשר לנו ליהנות מהיכולות שלא נחלשו. אוקיי, קליק בבקשה. אז כאן, מה קורה אם אנחנו מיישמים את הכל, את כל העקרונות בצורה נכונה, ועושים מחקר מסודר? אז יש כאן דוגמה למחקר שפורסם ממש לא מזמן, שבו אנשים מכמה קבוצות גיל התאמנו על מעבר בין משימות. משימה א', משימה ב', משימה א', משימה ב', ובדקו כמה זמן לוקח להם לעבור ממשימה למשימה. עכשיו, אתם יכולים לראות כאן שלוש קבוצות גיל, ואנחנו נתעלם מהקבוצת גיל האמצעית. נסתכל רק על הכי צעירים, שזה בני 30 עד 40, והכי מבוגרים, שזה בני 70 עד 80. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על הקבוצה המבוגרת ביותר, יש שם שלושה צבעים, אדום, ירוק וכחול. אנחנו נתמקד בכחול, אנחנו נסתכל על האנשים הכי מבוגרים שהתאמנו הכי הרבה. ואנחנו מסתכלים על הקווים הכחולים שלהם ורואים שהגובה של הקו הכחול, מבחינת הזמן תגובה, נופל בערך על 1,000-1,200 על פעילות השנייה. עכשיו, אני רוצה שתשיבו את זה לקבוצת הגיל הצעירה ביותר, שזה 30 עד 40 מצד שמאל, ותתמקדו בקווים האדומים. הקווים האדומים זה האנשים שהתאמנו הכי מעט. הם כמעט ולא התאמנו, עשו עד 10 אימונים. ואנחנו רואים שבני ה-70 עד 80, שהתאמנו הרבה, מצליחים לבצע את המשימה באופן מאוד מאוד דומה לצעירים שכמעט ולא התאמנו. אז נכון, הצעירים שכן התאמנו יש יתרון על פניהם, אבל תסתכלו מה קורה. המבוגרים, יש להם יותר מקום לשיפור או לצמצום זמן התגובה.
ובעצם אם מיישמים את העקרונות נכון, אנשים בני 70 עד 80 יכולים להגיב מהר, כמעט כמו אנשים בני 30 עד 40. זה ממצא די מרשים. קליק בבקשה. אוקיי, אז כל העקרונות האלה, אנחנו באפקטיבייט אימצנו אותם כדי ללמוד מתוך הניסיון של קודמנו ולנסות לייצר אימון שיהיה כמה שיותר יעיל. בעצם בנוסף לכל העקרונות האלה אנחנו גם לקחנו עקרונות ספורטיביים, אימון ספורט. יש כל מיני שיטות, אם אני מאמנת את הבן אדם באותה צורה, בצורות שונות, אקראית, לא אקראית. אז לקחנו בעצם את העקרונות האלה וכיוונו ליכולות מוחיות מסוימות, שהן אלה שנחלשות עם הגיל. בואו נראה מה עשינו עם זה. קליק בבקשה. אוקיי, אז מה שעשינו זה לקחנו את היכולות שכן נחלשות עם הגיל. תסתכלו רגע על הגרף, יש שם שני קווים. קו אחד שדועך וקו אחד שנשאר. לפי חלק מהחוקרים, דרך אגב, הקו שנשאר אפילו עולה. בעולם המחקר, בעולם הקוגניציה, נהוג לחלק אינטליגנציה לשני סוגים. אינטליגנציה נוזלית ואינטליגנציה גבישית. אינטליגנציה גבישית, crystallized, זה בעצם היכולת שלי לפתור בעיות על סמך כל הידע שצברתי בעבר. זה בעצם מה שנקרא חוכמת חיים או wisdom. והאינטליגנציה הנוזלית היא היכולת שלי לפתור בעיות בכאן ועכשיו, על סמך היכולות שלי בכאן ועכשיו, שזה מהירות תגובה, יכולת למשל להשיג חוקים וחוקיות, חוקיות, ושאר דברים שלא מסתמכים על ידע קודם. וכמו שאתם רואים, רק אחד מהם יורד. אז אנחנו, כדי להתמקד בגיל השלישי, לקחנו ספציפית את היכולות שנחלשות, כדי לא לבזבז את הזמן לחברים שלנו המשתמשים, כן? אין לי מה לאמן בן אדם ביכולות שהוא כבר חזק בהן. עכשיו, כדי לעשות את זה כמה שיותר יעיל, אנחנו ייצרנו רצף של תרגילים, כאשר כל תרגיל מתמקד במשהו טיפה אחר, כאשר יכולות הבסיס משותפות. יכולות הבסיס הן, למשל, קשב, שזה הזרקור, שעליו דיברנו קודם, זיכרון עבודה, שזה המדף המנטלי. אם אני מקבלת קוד בהודעה שאני צריכה להקליד, 1639, איפה אני מניחה אותו? על המדף המנטלי של זיכרון העבודה. אוקיי? עוד כל מיני תפקודים כמו עיבוד מידע, ארגון מידע. בתפקודים האלה אנחנו מתמקדים. ומכיוון שבחיים אנחנו צריכים לפעמים להפעיל תפקודים שונים במקביל, או אחד אחרי השני מיד, כך גם באימון. האימון הוא בעצם רצף של תרגילים שאנחנו עושים אותם בלי הפסקה, כי אנחנו רוצים להגיע להזעה מוחית. אנחנו רוצים להרגיש את האדרנלין ולהרגיש את המאמץ. בשריר זה לא רק קל להרגיש מאמץ, במוח זה קצת פחות קל, צריך להרגיש קצת עייפות כדי באמת לחוות את זה שעשיתי משהו. אוקיי, קליק בבקשה. אוקיי, תנסי, אמור להיות שם סרטון, תראי אם הוא עובד לך. תנסי ללחוץ על ה... לא נורא, אוקיי, קליק. תעשי קליק רגיל. עוד אחד. אוקיי. אז זו דוגמה לתרגיל שנקרא חתיכה החסרה. אני חושבת שתכף אולי אני אעשה שיתוף מסך אם זה בסדר, ואני אדגים לכם את הדברים פשוט מתוך המערכת, אוקיי? כן, זה הכי טוב, שיראו את זה פיזית בעין. מעולה. אוקיי, אז תעשי בבקשה קליק, אנחנו נעבור אז קצת קדימה, ואז נחזור להדגמה. אוקיי, עוד אחד. טוב, אז כמה מילות סיכום לגבי התוכנה עצמה. אמרנו שיש לנו את שני התהליכים שקורים במקביל, עיבוד מלמטה למעלה ועיבוד מלמעלה למטה. ואנחנו מתמקדים בשניהם, כי שניהם קורים במקביל בחיים שלנו. למרות שהחיזוק של התפקודים הנמוכים מתרגם לגבוהים, החיזוק של הגבוהים, תפקודים הנשלטים, הוא גם חשוב. כי זה בעצם אסטרטגיות שאותם אנחנו יכולים לקחת ולהפעיל בסיטואציה אחרת. למשל, יש לנו בתוכנה סרטונים
של ערן כץ, יאן גינס לזיכרון, עם הטכניקות שהוא פיתח כדי לזכור למשל שמות או רשימות או מתכונים, כל מיני שיטות שהם לא בהכרח, שהם לא מופעלות אוטומטית כמו התהליכים הנמוכים, אלא מופעלות באופן רצוני ונשלט, מלמעלה למטה. אז יש לנו בעצם את שתי הגישות האלה, מתוך בעצם רצון לייצר חוויה הוליסטית, שבה מצד אחד יש את התהליך שקצת לוקח זמן, של לחזק את התפקודים הנמוכים, מצד שני יש את התהליך שאותו אני יכולה כבר לקחת, לשים בכיס בארגז הכלים שלי וללכת הלאה, שזה התהליכים הגבוהים, האסטרטגיות. אוקיי, קליק. זה, אני יכולה לדבר על זה אחר כך, אין לי כל כך זמן, אבל זה בעצם עשינו קצת מחקרים ומצאנו קצת הוכחות, או בעצם הדגמות לשיפור בתפקוד. קליק, אנחנו נדלג על זה. זה דווקא, טוב, על זה אני אגיד שתי מילים. זה פרופסור בן דוד מהבינתחומי, סליחה, אוניברסיטת רייכמן כבר, שעשה מחקר שהוא בדק האם האימון של אפקטיבייט, שהיה אז בזמנו רק ויזואלי, האם הוא מצליח להיות מתורגם לשיפור ביכולת השמיעה, ביכולת שהיא מאוד מאוד ספציפית, עיבוד דיבור ברעש. עד כמה קל לי להבין מה המילה הנאמרת, כאשר ברקע יש לי רעשים או רעש לבן כזה, או דיבורים אחרים. ומה שבן דוד מצא, זה שהאנשים שהתאמנו באפקטיבייט לעובד קבוצת הביקורת, הם השתפרו בזיהוי המילה המושמעת, בשתי נקודות זמן, בערך רבע שנייה אחרי שהתחלתי לשמוע את המילה, ובערך שנייה ורבע. עכשיו, רבע שנייה נשמע כמו ממש מעט זמן, אבל רבע שנייה זה בעצם הזמן שבו אם איבדתי את הקשב שלי בשיחה, אני יכולה לנשור מהשיחה. כי רבע שנייה זה, זה, זה כמה מילים שכבר הספיקו לאמר, ואיבדתי אותן, אז איבדתי את הרצף. אוקיי? אז זה היה ממצא שפורסם בכתב עת מדעי לאחרונה, והוא היה מאוד מרשים ומעודד. כי כמו שאמרתי, העברה של היכולת שאימנתי ליכולות אחרות, היא הגביע הקדוש של עולם המחקר של אימון קוגניטיבי. וכאן נמצאה, לא אגיד הוכחה, כי באקדמיה אנחנו די מסתייגים מכאלה דיבורים אבסולוטיים, אבל אני כן אגיד שזה מאוד מעודד, מאוד מעודד. אוקיי, קליק. שאלה ככה, אחד הדברים שבאמת יש למבוגרים בעיה איתם, זה באמת שמיעה שהולכת ויורדת, ויותר נכון, לא שמיעה כמו היכולת לסנן את רעשי הרקע. בדיוק, בדיוק. שפה התרגול באפקטיביות יכול לגרום לנו לדעת להתמקד בעיקר, שזה מה שאנחנו רוצים לשמוע ולסנן את רעשי הרקע, אז חד משמעית, חד משמעית, זה בדיוק הקשב. כלומר, אם אנחנו לוקחים שני אנשים עם אותה יכולת שמיעה אובייקטיבית, נגיד נותנים להם לשמוע ביפ ולחוץ על כפתור, מתי זיהיתי את הביפ. לוקחים שני אנשים, אחד מהם עם יכולת קשבית יותר טובה, אחד עם יכולת קשבית פחות טובה, זה עם היכולת הקשבית הפחות טובה, שמע פחות טוב, ויהיה לו יותר קשה לנהל שיחה ולהיות מעורב בשיחה. כלומר, גם אם היכולת החושית נחלשת, לא תמיד זה הדבר שמסביר את השינוי בתפקוד. Okay? ובעוד שהיכולת החושית, התאים בתוך האוזן, בהם אנחנו לא כל כך יכולים לשלוט, בקשב אנחנו כן. Okay? זה באמת המפתח, זה באמת מה שכל כך מעניין במחקר הזה של בועז. שהשליטה הקשבית שלנו, אפילו אם אימנו אותה רק בממד החזותי, היא ברת תרגום לממד השמיעתי. ולקראת סיכום, אני רוצה להגיד כמה מילים, נאמר פה בהתחלה אנטי-אייג'ינג, יש לי קצת אנטי, למונח אנטי-אייג'ינג, אני בעד המונח פרו-אייג'ינג, כי אנחנו לא רוצים להיות אנטי, אנחנו רוצים גם להגיע אליו מוכנים, את המרב. אז אני מאוד מאוד תומכת בגישה שאומרת, בואו לא ניתן לפגוע במה שאומרים לאינטליגנציה הגבישית. או במילים אחרות,
בואו לא ניתן ליכולות שנחלשו לפגוע ביתרון של היכולות שנשמרו. כי, אפשר קליק? כן. כי בעצם יש לנו פוטנציאל לדור של בני 70 עם קוגניציה של בני 60, שזה אוצר לא אסולה בפאז. וזה אוצר לא רק לאותם בני 70, אלא גם לכל שאר החברה, שיכולה רק להרוויח מהידע ומהניסיון שלהם. אז עם בנימה אופטימית זו, אני אסיים את הרצאתי. אפשר עוד קליק אחד, בבקשה? תודה. לא משנה, היה שם תודה על ההקשבה. ועכשיו אולי אני אציג לכם כמה מהתרגילים. אז את יכולה לעשות שיתוף מסך אצלך? כן, בטח, בהחלט. רק שנייה, אני קודם רוצה רק לפתוח. אפרופו, עד שאת עשית את השיתוף מסך, אז אני רוצה להגיד שא' זה דבר גדול, כי אחת הבעיות של אנשים מבוגרים שהשמיעה שלהם הולכת וקטנה, זה משנה להם לגמרי את איכות החיים שלהם. כשהם פתאום לא שומעים טוב, רגע, מה, ועושים מכשירים, שלא לדבר שהם אלפי שקלים, ובסופו של דבר לא פותר, הרבה מקרים לא פותרים את הבעיה, אז אם אפשר לחדד את הבעיה, כאילו לתקן את הבעיה עוד כשהיא מתחילה, אז א', זה מצוין. הדבר הנוסף שאני לפחות התרשמתי בתוכנה, שזה ממש היה מעולה, זה הנושא של זיכרון של פרצופים. שזה הרבה אנשים גם ככל שהם מתבגרים, פתאום רגע מאיפה אני מכיר אותו, איך אני מכיר אותו, אז זה משהו שהוא גם לדעתי היה משהו מצוין, ואני מניחה שאת תראי פה, ועוד דבר זה הקטע של המהירות תגובה, כי מה שקורה כשאנחנו מתבגרים, אין מה לעשות, אנחנו יותר איטיים, ורואים את זה בכל מיני תפקודים, ואז כשאנחנו לומדים דרך התוכנה, לעשות את זה כמה שיותר מהר, אז אוטומטית אנחנו מאמנים את המוח שלנו לחשוב יותר מהר ולבצע את הפעילות יותר מהר. ואין ספק שבגיל מסוים, ואנחנו מדברים פה על גיל 55 פלוס, ומי שגם עבר את גיל ה-50 זה אף פעם לא מאוחר להתחיל, אני חושבת שכאיכות החיים זה אחד הדברים שהוא בהחלט חשוב. ובואי אני אשתף את המסך שלך, רגע, הנה. אוקיי, אז אני אראה, יש לנו כמה משחקים, בעצם כל התרגילי האסטרטגיות זה תרגילים שבנינו בשיתוף עם ערן כץ, שהם מאמנים טופ דאונית, את התפקודים הגבוהים יותר. אז אני אדגים עכשיו איזה משחקון, נקרא שטיח האדום. אתם רואים את המסך שלי? יש כאן סרטון, שני סרטונים ביתר דיוק, עם טיפים של ערן כץ. אז נגיד הוא מסביר איך אפשר לעשות. שלום שוב, מילת המפתח כאן היא אסוציאציה. אוקיי, ועכשיו נדגים את התרגיל עצמו. אני אקח אתכם לשלב די מתקדם, יחסית. אפרופו, זה גם שזה מתאים את עצמו למשתמש, זה גם דבר, לא מתחילים ישר בבום בקשה, אלא מתחיל בקל. נכון. אוקיי, אז כאן אני מקבלת כמה אנשים מפורסמים, כלומר הם מפורסמים יחסית. אנחנו מקבלים עליהם איזשהו טריוויה, שזה להעשרה, לעניין. והטריוויה הזו עוזרת לנו בעצם לקודד את השם ולייצר אסוציאציה בין השם לפנים. אוקיי, קיבלתי אותם. כאן אני אמורה להשתמש באסטרטגיה שאותה לימד אותי ערן כץ בסרטון. זכרתי. עכשיו נראה כמה טוב זכרתי אותם. ועכשיו אני צריכה לבחור את השם הנכון. וככל שאני יותר, עושה יותר נכון, יותר צודקת, כך גם יהיו לי יותר דמויות לזכור, והם גם ינוע על המסך יותר מהר.
אוקיי, עכשיו אני אראה לכם עוד תרגיל מאותו עולם, תרגיל שמלמד אסטרטגיות. וזה תרגיל של מתכונים. וכאן הסרטון מסביר איך עושים שרשרת של אסוציאציות בצורה שנקראת סיפור דרך. התיק של הפריט הבא, הדג. למשל, אנחנו עושים כאן שרשרת אסוציאציות, והמתכון הזה. ונוחת ישר בתוך הפה של הדג המופתע. דמיינו את הדג המקפץ, מתפתל ומנסה לירוק את הפיל. המפתח כאן זה אסוציאציות קיצוניות ומצחיקות. ויש לנו פה את המשחק עצמו, שבשלבים מתקדמים הוא, טוב, לא חשוב, יש לו כל מיני טריקים. אוקיי, זה המרכיבים שקיבלתי, אני צריכה לזכור אותם לפי הסדר, לעשות אסוציאציה בין אחד לשני, לצייר לי תמונה בראש ולשחזר. אם טעיתי, אופס, טעיתי, לא נורא, אני מקבלת מתכון יותר קצר. עכשיו אני אראה לכם כמה תרגילים שהם עובדים על התפקודים הנמוכים, הקשביים יותר. זה למשל תרגיל ש... יצאו עליו כבר הרבה מאמרים, כלומר, לא אנחנו המצאנו אותו. זה תרגיל שקיים בספרות כבר הרבה זמן, והוא נמצא יעיל בספציפית בתפקודי נהיגה, כי הוא עובד על הקשב המרחבי. אז אני צריכה לזכור מה באמצע ואיפה היה לי היוצא דופן בהיקף. אז היוצא דופן היה לי כאן, וה... פריט שהיה באמצע, נראה לי שזה היה השפיצי, וזה הטיימר שלי, פה הזמן המוגבל. אוקיי. שוב, עכשיו התרחב קצת המסך. פה היה יוצא דופן, קצת רימיתי, השארתי כאן את האכבר, וזה היה הפרח במרכז. וכיוצא בזאת, וכן הלאה. והתרגיל הזה, ככל שמתקדמים בו יותר, כך הוא הולך ונהיה יותר מופרע. לא בדיוק מופרע, אתם תראו למה הכוונה. טוב. הנה, אופה, איפה היה יוצא דופן? זה הופיע במרכז, ופה היה יוצא דופן לדעתי. יש. לא קל. דורש ממני להפעיל את הקשב שלי בצורה יותר מאומצת. ואני אראה לכם עוד דוגמה לתרגיל שעובד על זיכרון עבודה, על המדף המנטלי הזה. נגיד את זה. אה, יש לי פה צורות. אוה, קשה, לא יודעת. יש. לחצו על המסך לזירוז הצעד. כאן זה יחסית קל. לא, כבר לא קל. אוקיי, ואולי אני אראה עוד דבר אחד, שזה הדמו, שאותו אפשר אני אוכל לשלוח לכם. רגע. בכל מקרה, תרשמו בתגובות את ה... שאתם רוצים, ונשלח לכם את הלינק של הדמו, ואני רוצה רק לשתף שפה זה נראה כאילו מסובך, או בפרזנטציה הזאת, אבל בתכלס זה הולך מהקל אל הכבד ומותאם אליך אישית, כך שגם אם נניח זה נראה פה מופרע וכאילו מסובך וקשה, אתה לא מגיע מיד לזה. זה אתה עובר איזשהו תהליך בדרך ואתה מגיע לאט לאט לשפר את היכולת הזאת. ואני רוצה להגיד שאני עשיתי את הדברים האלה באמת בהתחלה, עד שאתה לומד לראות איך עושים את זה, זה אולי לוקח קצת זמן, אבל די מהר אתה לומד לעשות את זה ואחר כך זה הופך להיות פאן, זה הופך להיות כמו משחק, זה כיף. אז טוב, אז זהו, כל אחד מאיתנו יקבל מי שרוצה, תרשמו
ותקבלו לינק, תוכלו להתנסות, חינמי, ואחר כך משם, מי שירצה כמובן את התוכנה, אז משם הוא יוכל להגיע. אנה, את רוצה לראות את הדמו, שזה כבר כל אחד לבד, אני מציעה להתרכז בעצמו. שלחתי את הלינק, ובדמו כל אחד מוזמן לנסות, יש שם שלוש רמות, אבל שימו לב שהדמו לא כל כך מתאים את עצמו לרמה שלכם. תנסו את שלושתן, יש פה קל בינוני קשה. אוקיי, אבל בפועל, באמיתי, באמיתי זה מתחיל מרמה קלה, יש הדרכות וזה עולה הדרגתית, כן, זה הכל מאוד הדרגתי, כי אנחנו לא רוצים להלחיץ אף אחד, אנחנו רוצים שזה יהיה חלק. כן, תחשבו על זה בתור משחק, ועל הדרך אתם גם משפרים את היכולת המוחית, ואת היכולת שלה למעשה גם קשב וריכוז בצורה זו או אחרת. זהו, אז מי שירצה כמובן מוזמן, אנחנו יכולים לתת לכם שני דברים, אחד נושא של הדמו, שתוכלו להיכנס משם, להתנסות, ואחר כך אם זה מעניין אתכם כמובן ליצור קשר עם אפקטיבייט ולקחת את התוכנה, בעיניי זה, אני הבאתי את זה כי אני חושבת שאני התרשמתי לטובה, ובהחלט מעל גיל 55, בהחלט שווה. והדבר השני זה הרצאה, אני אתן לכם לינק, מי שירצה, הרצאה לקבלת מידע על התזונה ובריאות המוח, שזה גם נושא שחשוב שתטפלו בו מי שמרגיש מה שנקרא ערפול מוחי וכאלה דברים. אז אנה, ממש היה מעניין, תודה רבה. יופי, תודה רבה. שהיה מעניין לכולם גם. ואם תרצו שאלות, אנה כמובן תרשמו, אנה כמובן תשמח לענות. אז שיהיה יום נפלא, וביי לכולם. ביי, תודה רבה.